לגופו של עניין, בית משפט שלח היום מסר חד משמעי שמי שמתעלל בילדיו ייכנס לכלא, גם אם מדובר בנסיבות אישיות קשות. We are not happy, but we understand that the mother have to pay to the society. This is why the children feel that they are going now to a new way, and they are going to help the mother, and after a few months she's going to go out. אבל אני חושב שאחד הדברים החשובים יותר שאנחנו לומדים מגזר הדין הוא העונש על הבעל להורה פסיבי. כל הורה צריך לדעת בישראל שהוא צריך לדאוג ולשמור על הילדים שלו, אם הוא רואה שמתעללים בהם, גם אם זה בן הזוג או בת הזוג שלו. מבטחים, דיבר הצדדים אפשר?